שלום וברכה, מסכת ראש השנה דף ז, אנחנו מתחילים בדף ו עמוד ב, שורה שלישית מלמטה. איבעיא להו, נשאלה להם השאלה לגבי בכור של בהמה טהורה, שאמרה התורה שצריך לאכול אותו בשנתו הראשונה. שואלת הגמרא, ממתי מונים לו שנה? ומביאה הגמרא שתי תשובות. אביי אמר, משעה שנולד. רווח הבר יעקב אמר, משעה שנראה להרצאה. והכוונה היא מהיום השמיני ללדתו, שרק מהיום הזה הוא ראוי להקרבה כקורבן, דהיינו לריצוי. ואומרת הגמרא, ולא פליגי, אין מחלוקת בין אביי לבין רווח הבר יעקב. הבטם, דהיינו רווח הבר יעקב שאמר משעה שנראה להרצאה, הוא מדבר על בכור תם. ובגלל שאין בו מום, צריך להקריב אותו על המזבח, וממילא זה רק מהיום השמיני. הפכנו דף, לעומת זאת, מה שאביי אמר מהרגע שנולד, מדובר בבעל מום. והגמרא מדברת על מציאות שהבהמה נולדה במומו. כך שבמצב כזה היא עומדת להישחט בחוץ, דהיינו מחוץ לבית המקדש, כבר מהיום שנולד, וממילא מונים לו משנולד. הוא מאיר לנו תוספות שמדובר על בעל מום מעיקרו, כי אם הוא היה טעם ורק אז הוא נעשה בעל מום, אז הרי כיוון שהוא לא היה ראוי לאכילה לפני שהוא נעשה בעל מום, הרי מונים לו משעת הרצאה, דהיינו מהיום השמיני שרק מאז הוא ראוי להרצאה. שואלת הגמרא, בעל מום מי מצי אכילי? גם אם אנחנו מעמידים שמדובר על בהמה שנולדה עם מום, הרי ביום שנולד לא ניתן לאכול אותה, כי אולי היא נפל. דהיינו שהיא תמות באופן טבעי והיא לא תחיה. ומהסיבה הזו, אין השחיטה המטהרת בהמה עד שמחכים 8 ימים מהרגע שהיא נולדה, שאחרי 8 ימים היא יוצאת מכלל נפל. כמו ששנינו במסכת שבת, רשב"ג אומר, כל ששהה 30 יום באדם אינו נפל, ובבהמה 8 ימים. זאת אומרת שאחרי שתינוק חי חודש, אחרי שבהמה חיה 8 ימים, אנחנו אומרים שההתפתחות שלה היא תקינה והיא כבר לא נפל. אבל לפני כן לא ניתן לאכול את הבהמה. עונה הגמרא, דקים ליבי שקלו לו חודשיו. ידוע לו על הבהמה הזאת שההתפתחות שלה היא התפתחות תקינה, הוא נולד בזמן הנכון וממילא הוא יצא מכלל נפל. הוא מביא עכשיו הגמרא הברייתא, תנו רבנן, שיש עוד ראשי שנים. באחד בניסן, ראש השנה לחודשים ולעיבורין ולתרומת שקלים, ויש אומרים אף לסחירות בתים. הוא מסביר רש"י, לחודשים הכוונה למניין חודשי השנה, לעיבורין בשלב הזה הגמרא מבינה שהכוונה שבית הדין יושבים ומעיינים האם השנה הבאה צריכה להיות שנה מעוברת. ולתרומת שקלים הכוונה להקריב ראשון את הקורבנות שלקוחים מתרומת קופות של שקלי שנה זו. שעם ישראל היה תורם את מחצית השקל במהלך השנה, ומהכסף הנתרם היו קונים את קורבנות הציבור. אז מאלף בניסן צריך כבר להשתמש בכסף החדש ולהקריב רק ממנו קורבנות ציבור. והגמרא עכשיו הולכת לשאול על כל ראש השנה שהזכירה הברייתא, מהיכנו? לחודשים מנלן. מאיפה המקור לכך? דכתיב, שכתוב בספר שמות, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. דברו אל כל הדת ישראל לאמור, בעשור לחודש הזה, ויקחו להם איש סל ואת אבות סל הבית. והיה לכם למשמרת עד 14 יום לחודש הזה, ושחטו אותו וגומר. אז אנחנו רואים מהפסוק הזה, שאת חג הפסח עושים בחודש הראשון. וכתיב, ויש עוד פסוק לעניין חג הפסח, שמור את חודש האביב. אז אם נצליב בין שני הפסוקים, איזהו חודש שיש בו אביב, ואומר זה ניסן וקרי לראשון. הוא מסביר רש"י שהמילה אביב הכוונה שהתבואה בחירה בו להיות מבושלת בגמר בישולה. שואלת הגמרא, ואימה אייר, מי אמר לך שזה חודש ניסן? אולי אביב זה בחודש אייר. דוחה הגמרא ואומרת, באינה אביב וליקה. התורה אמרה שחג הפסח צריך לחול באביב, והדבר הזה אינו, שהרי כבר נגמרה מניסן ההבשלה של התבואה. וגם אם יש זרע שהוא יותר מאוחר, אפילה מה שנקרא, זה לא נחשב בחיר אלא אפיל. דהיינו שתבואה שמבקירה בחודש אייר היא תבואה שהבשילה מאוחר. אז אם כך, שואלת הגמרא, ואימה אדר? אז אולי החודש הראשון שהוא חודש האביב זה חודש אדר, שהרי בו יש את הזרעים שמקדימים להבשיל. דוחה הגמרא, באינה רוב אביב ולקה. כשהתורה אמרה חודש האביב, היא התכוונה שיהיו רוב התבואות מתבקרות בו, ולא מיעוטם, שזה מה שקורה בחודש אדר. דוחה הגמרא, מידי, האם רוב אביב כתיב? הרי כתוב חודש האביב, לא רוב אביב. אז אולי הכוונה היא אכן לחודש אדר.
ולכן מביאה הגמרא תשובה אחרת, אלא אמר רב חסדא מהכה, מכאן שכתוב בפסוק אך בחמישה עשר יום לחודש השביעי באוספכם את תבואת הארץ, ואומר רב חסדא, איזהו חודש שיש בו אסיפה? דהיינו שמכניסים בו את הפירות לבית מפני הגשמים, שכל הקיץ הרי היו עושים גדיש כדי לייבש את הפירות, ואחרי שהם מתייבשים אפשר לאחסן אותם בתוך הבית. הווה אומר, זה תשרי, וקקר אילי שביעי, וממילא, אם תשרי זה השביעי, הרי ניסן זה הראשון. ושוב שואלת הגמרא, בדומה למהלך הקודם, ואימה מרחשוון, אולי נאמר שהחודש שבו אוספים את תבואת הארץ זה מרחשוון, ואז החודש הראשון זה אייר ולא ניסן. ובלשון הגמרא, ומאי שביעי, שביעי לאייר, דוחה הגמרא ואומרת, באין אסיף ולקה. אנחנו מחפשים את תקופת האסיף, כי כתוב בפסוק באוספכם את תבואת הארץ, בחודש מרחשוון מתחילים בו הגשמים, לכן אין בו אסיף, אלא מכניסים את הכל כבר לפני חודש חשוון. אז שואלת הגמרא, ואימה אלול, ומאי שביעי, שביעי לאדר. אז אולי נאמר שהחודש שבו אוספים את התבואה זה לפני תשרי, זה חודש אלול, והוא שביעי לחודש אדר, אז אדר זה החודש הראשון. מתרצת הגמרא, באינה רוב אסיף ולקה. כשהתורה אמרה באוספכם את תבואת הארץ, היא התכוונה לרוב האסיף. דוחה הגמרא, מידי, האם רוב אסיף כתיב? הרי כתוב באוספכם, כשאוספים, לא כתוב שצריך לאסוף את הרוב, אז אולי זה אכן אלול, וממילא יצא שאדר זה החודש הראשון. ולכן מביאה הגמרא העמדה שלישית, אלא אמר אבינה, דבר זה מתורת משה רבנו לא למדנו, אבל מדברי קבלה למדנו. שכתוב בספר זכריה, ביום 24 לעשתי עשר חודש, דהיינו לחודש ה-11, הוא חודש שבט, ואם חודש שבט זה חודש 11, הרי ניסן הוא החודש הראשון. רבא בר אולה אמר מהכה, מהפסוק הזה במגילת אסתר, שכתוב, ותלקח אסתר אל המלך אחשוורוש של בית מלכותו, בחודש העשירי הוא חודש טבת. רב כהנא אמר מהכה, מהפסוק הבא, שכתוב בספר זכריה, בארבעה לחודש התשיעי בכסלב. רב אחא בר יעקב אמר מהכה, מהפסוק הזה במגילת אסתר, שכתוב, ויקראו סופרי המלך בעת ההיא, בחודש השלישי הוא חודש סיוון. ורב אשי אמר מהכה, גם פסוק במגילת אסתר, הפיל פור הוא הגורל לפני המן, מיום ליום ומחודש לחודש 12, הוא חודש אדר. והיא בעית אימה, ואם תרצה תאמר שההוכחה מהכה מכאן, מהפסוק הזה, בחודש הראשון הוא חודש ניסן. שזה תחילת הפסוק שהביא רב אשי. וממילא נשאלת השאלה, וכול הוא, דהיינו, כל חמשת הדעות שראינו עכשיו, מה הייתה מה לא אמרי מהי? מדוע הם לא הביאו את ההוכחה שלהם מהפסוק מגילת אסתר, שהוא לכאורה מוכיח את הנקודה בלי לעשות תרגיל לחשבון, כי הוא אומר, בחודש הראשון הוא חודש ניסן. מסבירה הגמרא, דילמה, מהי ראשון? ראשון למילתי. הסיבה שהם לא הביאו את הפסוק הזה, כי יכול להיות שמה שאמר הכתוב, בחודש הראשון הוא חודש ניסן, הוא התכוון באופן יחסי שהחודש הזה ראשון למעשה המן. ולכן הם העדיפו להביא פסוקים עם תרגיל חשבון שמוכיח שניסן הוא החודש הראשון. ונשאלת עכשיו השאלה, למה התנא של המשנה שלנו לא אמר שא' בניסן הוא ראש השנה לחודשים? אומרת על זה הגמרא, ותנא דידן, התנא של המשנה שלנו, בשנים כמיירי, בחודשים לא כמיירי. רשימת ראשי השנים שהתנא שלנו הביא, רלוונטית לספירה של שנים שלמות, מה שאין כן ראש השנה לחודשים, שזה אומר מתי יחול חודש אחד, חודש שתיים וכדומה. ציטוט מהברייתא ולעיבורין. שואלת הגמרא, לעיבורין מניסן מנינן? אומר לנו רש"י, צריך לקרוא את זה בתמיהה, זה שאלה. וכי רשאין בית דין לשב ולעיין בצורכי ציבור ולעבר את השנה הבאה כבר בניסן לפני אותה שנה? והתניא, והרי שנינו בברייתא, אין מעברין השנה לפני ראש השנה, ואם עברוה אינה מעוברת. והסיבה לדבר, כי זה חצי שנה לפני האדר השני. ואם יקדימו את הזמן עוד יותר, יש לנו חשש שבני הגולה ישכחו את הדבר. הוא מסייג את הברייתא, אבל מפני הדחק מעברים אותה אחר ראש השנה מיד. שאם הם מפחדים שלא יגזרו הנוכרים על הבית דין שאסור להם לשבת, או שצריך הנשיא ללכת לחצר המלך ואין מעברים את השנה אלא אם כן ירצה הנשיא. אז במצבים מעין אלו אפשר לעבר אותה, אבל גם זה רק אחרי ראש השנה. ואף על פי כן, אין מעברים אלא אדר. דהיינו, אין מוסיפים חודש על השנה, אלא את חודש אדר שני. דכתיב שמור את חודש האביב, דהיינו, חודש הסמוך לאביב, שאותו תוסיף, שאז יבוא האביב בזמנו. אז איך אמרה הברייתא, שכבר מניסן יכולים לשבת ולעבר את השנה הבאה? עונה הגמרא אמר רב נחמן בר יצחק, מהי עיבורין שאמרה הברייתא? הכוונה, הפסקת עיבורין.
שכיוון שקידשו את החודש לשם ניסן, פסקה שנה שעברה מלהיות שנה מעוברת עוד, שאין רשאים לעשות ניסן אדר, דהיינו, ברגע שנכנס חודש ניסן, הם לא יכולים לבוא ולהחליט זה אדר שני. וזה מה שמתכוונת הברייתא לומר, שכבר נכנסה שנה אחרת לעניין עיבור. דתנן, שכך שנינו במשנה במסכת עדויות, הן העידו שמעברים השנה כל אדר, ולמה הם היו צריכים להעיד את זה? שהיו כאלה שהיו אומרים עד הפורים. הוא מסביר רשי שרבי יהושע ורבי פפייס הם העידו שמעברים את השנה כל אדר, שאם ראו בית דין לאחר הפורים שהשנה צריכה להתעבר, מותר לעבר אותה. והסיבה לעדותם, כי היו חכמים שהיו אומרים שאין מעברים, אלא אם כן התיישבו בדבר לפני הפורים. לכן הוזקקו לעדות של רבי יהושע ורבי פפייס. ושואלת הגמרא, מה הייתה מה דמאן דאמר עד הפורים? מה הסברה של מי שאומר שמותר לעבר את השנה? רק אם ההחלטה על כך התקבלה עד אמצע חודש אדר, מתרצת הגמרא, כיוון דאמר מר בברייתא במסכת פסחים, ששואלים בהלכות הפסח קודם לפסח 30 יום, אז יש חשש שאתי לזלזולי בחמץ, שהם יבואו לזלזל בחמץ. כי כבר מחג הפורים ואילך התחילו הדרשנים לדרוש ברבים את הלכות הפסח. אז הקהל ששומע אותם מבין שפסח זה עוד 30 יום, ואם יעברו בית דין את השנה, לא יתקבלו דברי שלוחי בית הדין לשומעים לדחות את הפסח, שהרי הם כבר שמעו מהדרשנים שפסח זה עוד חודש. ובגלל החשש הזה, היו כאלה שהיו אומרים שרק עד הפורים מותר לקבל את ההחלטה לעבר את השנה. שואלת הגמרא ואידך, ורבי יהושע ורבי פפייס, שהם אמרו שמעברים את השנה במשך כל אדר, האם להם לא חששו שאנשים יבואו לזלזל בחמץ? כי הם ידחו את דברי שלוחי בית הדין מול דברי הדרשנים? עונה הגמרא, מידע ידיע, יודע האדם הממוצע, דשתה מעברתה ששנה מעוברת בחוש בנטליה מילתה. השיקול האם לעשות או לא לעשות שנה מעוברת, הוא תלוי בכל מיני חשבונות. וסברי, וסובר האדם, חוש בנאו דלא סליק לאו לרבנה, עמד העידנה, שחכמים עד עכשיו, דהיינו עד סוף חודש אדר, לא סיימו לעשות את החשבון. אבל עכשיו שהם סיימו לעשות את החשבון, ממילא יקבל האדם את דברי שלוחי בית הדין, וממילא אין חשש שהוא יבוא לזלזל בחמץ. ואחרי שהגמרא הגיעה למסקנה שמדובר על הפסקת העיבורין, נשאלת השאלה למה המשנה שלנו לא אמרה שאחד בניסן זה ראש השנה לעיבורים. עונה על כך הגמרא, ותנא דידן, התנא של המשנה שלנו, בהתחלה כמיירי, בהפסקה לא כמיירי. הוא עוסק בראשי שנים שהם התחלה, הוא לא עוסק בראשי שנים שהם הפסקה. וכפי שהגיעה הגמרא למסקנה, כמו שאמר רב נחמן בר יצחק, עיבורין הכוונה הפסקת עיבורין. ציטוט מהברייתא ולתרומת שקלים. שואלת הגמרא, מנהלן, מה המקור לדבר? אמר רבי יושיע, אמר קרא, כתוב בפסוק, זאת עולת חודש בחודשו לחודשי השנה. והתורה השתמשה בפועל ח' ד' ש' בצורה מאוד בולטת. רצתה להגיד לך, אמרה תורה, חדש והווה קורבן מתרומה חדשה. וזה נמצא בפסוק באופן הבא, זאת עולת חודש. זאת אומרת, יש חודש בחודשו. שבו צריך לחדש את הקורבנות לחודשי השנה, לחדש אותה מתרומה חדשה. וגם ראי ולומדים בגזרה שווה את המילה שנה שנה מניסן, דכתיב ראשון הוא לכם לחודשי השנה. אז את התרומה החדשה מביאים מהפסוק שכתוב לחודשי השנה, ועל ניסן שהוא ראשון גם כתוב לחודשי השנה. ממילא זה אומר שבאלף בניסן תורמים את השקלים. שואלת הגמרא, ולגמור, אבל ניתן ללמוד שנה שנה גם מחודש מתשרי, דכתיב מראשית השנה. מתרצת הגמרא, דנים, דהיינו, לומדים את הגזרה שווה שנה שיש עם החודשים משנה שיש עם החודשים, ואין דנים שנה שיש עם החודשים משנה שאין עם החודשים. ולכן העדיפות היא ללמוד כאשר מופיע רצף חודשי השנה בפסוק אחד, ובאותו אופן גם בפסוק השני לחודשי השנה, מה שאין כן מראשית השנה שהמילה לחודשי לא מופיעה. וממשיכה הגמרא, אמר רב יהודה אמר שמואל, קורבנות ציבור הבאים באחד בניסן מצווה להביא מן החדש, דהיינו מהשקלים החדשים, ואם הביא מן הישן, דהיינו מהשקלים הישנים, בכל זאת יצא, אלא שחיסר מצווה. תניא נמי אחי, יש ברייתא שאומרת את אותו הדבר. קורבנות ציבור הבאים באחד בניסן, מצווה להביא מן החדש. ואם הביא מן המשן, יצא, אלא שחיסר מצווה. ויחיד שיתנדב משלו, כשרין, בלבד שימסרם לציבור. שואלת הגמרא, פשיטה, הרי ברור שיחיד שנתן את הדברים לציבור, יכולים להשתמש בהם עבור קורבנות ציבור. אז מה חידשה הברייתא? עונה הגמרא, מה עוד את אימא? מה הייתי יכול לומר? ליחוש, אולי נחשוש, שמה? הפכנו דף, לא ימסרם לציבור יפה יפה.
שאותו יחיד לא ייתן את קורבנותיו בלב שלם לרשות הציבור. כמה שמלן, באה הברייתא ואומרת לנו שלא חוששים לדבר, ויחיד שמסר את קורבנותיו לציבור ניתן להקריב מהם קורבנות ציבור. וממילא חוזרת השאלה, למה המשנה שלנו לא הביאה את הדבר הזה כאחד מראשי השנים? עונה על כך הגמרא, ותנא דידן, התנא של המשנה שלנו, כיוון דקטני, כיוון שהברייתא ציינה את הדין שאם הביא את קורבנות הציבור בכל זאת מהשקלים הישנים יצא, לכן לא פסיק עלי, לכן הוא לא שנה את הדין הזה במשנה. כי אם הוא היה מחשיב אותו כאחד מראשי השנים, היינו יכולים להבין בטעות שאם הוא הביא מהשקלים הראשונים, הוא לא יצא. ציטוט אחרון מהברייתא, ויש אומרים אף לסחירות בתים. מביאה הגמרא הברייתא שמסבירה את הנושא, תנו רבנן, המזכיר בית לחברו למשך תקופה של לשנה, מונה 12 חודש מיום ליום, מהיום שהוא חתם את החוזה, 12 חודש. ואם אמר לשנה זו, אז זה לא תקופה של שנה, אלא זה עד שתיגמר השנה הנוכחית. אז אפילו אם הוא לא עמד אלא באחד באדר, כיוון שהגיע יום אחד בניסן, עלתה לו שנה ונגמר לו החוזה. והברייתא נתנה את הדוגמה דווקא אם הוא היה באחד באדר. זאת אומרת שאם התאריך הוא יותר מאוחר מאחד באדר, אז במצב כזה אנחנו לא אומרים שעלתה לו שנה ונגמר החוזה באחד בניסן, אלא שהחוזה שלו יסתיים רק אחרי שנה שלמה, דהיינו בניסן שנה הבאה. כי לא הגיוני לומר שאדם הולך ומזכיר ותורח לדירה חדשה לתקופה של פחות מ-30 יום. ולכן מדייקת הגמרא, שאפילו למאן דאמר שיום אחד בשנה חשוב שנה, שאני הכה שונה כאן הדין, דלא תרח איניש למגר ביתה לבציר מתלתין יומין. שלא תורח אדם לזכור בית לתקופה שקטנה מ-30 יום. שואלת הגמרא, ואימא תשרי, אולי תאמר שראש השנה לסחירות בתים זה חודש תשרי. ואם הוא לא עמד אלא באחד באלול, אז כיוון שהגיע תשרי, עלתה לו שנה. מתרצת הגמרא, סתם כי אגר איניש ביתה לכולו ימות הגשמים אגר. סתם סחירות שאדם סוחר בית, הוא עושה את זה עבור ימות הגשמים. והם נגמרים בחודש ניסן. ושוב השאלה המתבקשת, למה התנא קמא של הברייתא ולמה התנא של המשנה שלנו לא שנו את ראש השנה הזה? מתרצת על כך הגמרא, תנא קמא דברייתא ותנא דידן והתנא של המשנה שלנו הם לא שנו את זה כי בניסן נמי משכח שכיח כיתרי, שגם בחודש ניסן יש אבים, עננים שמתקשרים וגשמים יורדים, וממילא גם ניסן זה ימות הגשמים. ולכן לא ניתן לומר שאדם מסיים את הסחירות שלו, כמו שבדרך כלל מסיימים בחופש הגדול באוגוסט, אז הוא מסיים את זה בניסן. כי ניסן זה עדיין תקופה שיש בה גשמים. ציטוט מהמשנה שלנו, באחד באלול ראש השנה למעשר בהמה. שואלת הגמרא, מני, כשיטת מי נאמר הדבר במשנה? עונה הגמרא, רבי מאירי, דתנן, שכך שנינו במשנה במסכת בכורות. רבי מאיר אומר, באחד באלול זה ראש השנה למעשר בהמה. שואלת הגמרא, והרי במשנה אמרנו שניסן הוא גם ראש השנה ולרגלים, וזה מני כשיטת מי זה? רבי שמעוני. שהרי לפי שיטתו של רבי שמעון צריך לדעת שהעופרים על בל תאחר כסדרן של הרגלים, ולדעה הזאת רלוונטי לומר שניסן הוא ראש השנה לרגלים. וממשיכה הגמרא ושואלת, אימא סייפה, ותראה מה כתוב בסוף המשנה, שרבי אלעזר ורבי שמעון אומרים באחד בתשרי. אז כיצד ייתכן שהרישה והסיפה של המשנה זה שיטת רבי שמעון, ומציאתה והאמצע של המשנה זה שיטת רבי מאיר? עונה על כך הגמרא, אמר רב יוסף, רבי היא ונסיבלה ליבא דתנאי. רבי הוא זה שאמר את המשנה, והוא ערך אותה כדעת התנאים, דבר אחד כתנא אחד, דבר אחר כתנא שני. ברגלים סבר לה כרבי שמעון, ובמעשר בהמה סבר לה כרבי מאיר. שואלת הגמרא, אי הכי, אם כך שאנחנו אומרים שתנא אחד שנה את המשנה, אז מדוע הוא אמר שיש רק ארבעה ראשי שנים? הרי חמישה הוו, הוא מפרט אותם רשי. א' בניסן וטו בניסן וא' באלול וא' בתשרי וטו בשבט. הוא מתרץ את הגמרא שתי תשובות. תשובה ראשונה אמר רבה, ארבעה ראשי שנים לדברי הכל. כי לרבי מאיר זה ארבעה ראשי שנים דל רגלים, שהרי לשיטתו של רבי מאיר, ברגע שעבר רגל אחד הוא כבר עובר בבלטה אחר. ולכן לפי רבי מאיר יש לו את ראש השנה של א' באלול, אבל תוריד את ראש השנה של הרגלים, שזה ט"ו בניסן. ובאופן דומה לרבי שמעון גם יש ארבעה ראשי שנים דל מעשר בהמה, שהרי לשיטת רבי שמעון מעשר בהמה הוא לא באלף אלול אלא הוא באלף תשרי, כך שגם לרבי שמעון וגם לרבי מאיר
כל אחד אומר שיש ארבעה ראשי שנים ולא חמישה. ונסכם את המהלך בטבלה. הגמרא אמרה שרבי יהודה הוא התנא שאומר את המשנה, ואם כך יש לנו חמישה ראשי שנים, ראש השנה למלכים, לרגלים, למעשר בהמה, לשנים שמיטים ועוד ולאילנות, אז למה רבי יהודה אמר שזה רק ארבעה ראשי שנים? עונה הגמרא שזה אמנם רבי יהודה אמר, אבל הוא אמר ארבעה ראשי שנים כי לפי רבי מאיר יש ארבעה ראשי שנים ולפי רבי שמעון יש ארבעה ראשי שנים. שלפי רבי מאיר אין את ראש השנה לרגלים בט"ו בניסן, ולפי רבי שמעון אין את ראש השנה למעשר בהמה באלף אלול. תשובה שנייה, רב נחמן בר יצחק אמר ארבעה חודשים ובהן כמה ראשי שנים. דהיינו, מה שאמרה המשנה ארבעה ראשי שנים, היא התכוונה לארבעה חודשים שמכילים מספר ראשי שנים. ולכן חודש ניסן סופרים אותו פעם אחת למרות שיש בו מספר ראשי שנים. מקשה הגמרא מיתיבי, קושיה ממקור תנאי על דברי המוראה, אומרת הברייתא, 16 בניסן זה ראש השנה לעומר, ושישה בסיוון זה ראש השנה לשתי הלחם. מסביר רש"י, ראש השנה לעומר הכוונה שאפשר לאכול מהתבואה החדשה מכאן ואילך. וראש השנה לשתי הלחם, הכוונה שמתחדשת השנה ומותר להביא מנחות מהתבואה החדשה, כי הקרבת העומר מתיר להשתמש בתבואה חדשה במדינה, דהיינו מחוץ לבית המקדש, והקרבת שתי הלחם בחג השבועות מתירה להשתמש בתבואה חדשה גם במקדש. עד לכאן הברייתא, ועכשיו מפרטת הגמרת השאלה. אז אם כך, לרבה ליתני שישה, ולרב נחמד בר יצחק ליתני חמישה. דהיינו, רבה אמר שזה ארבעה ראשי שנים לדברי הכל, בין לרבי מאיר, בין לרבי שמעון, אבל ראינו עכשיו בברייתא שיש עוד שני ראשי שנים, אז אם כך, לדברי הכל, המשנה הייתה צריכה להגיד שיש שישה. ולרב נחמן שאמר שארבעה מתייחס לחודשים, הרי צריך היה לומר חמישה חודשים, שהרי יש לנו עוד את חודש סיוון. לשאלה זאת מביאה הגמרא שלוש תשובות. תשובה ראשונה אמר רב פאפה, כי ככה שיב מידי דחיל מאורתא. מה שהחשיב התנא במשנה שלנו כראשי שנים, זה דווקא ראשי שנים שחלים משקדש היום. דהיינו מהערב, מידי דלא חיל מאורתא, לא ככה שיב. וראשי שנים שהם לא חלים מהערב, אותם הוא לא החשיב. לדוגמה, תזיין בניסן, שאמרה הברייתא שזה ראש השנה לעומר, לא התחדשה השנה שמותר לאכול מהתבואה החדשה מהערב, אלא זה מותר רק אחרי שקרב העומר, וזה קורה במהלך היום, ואותו עיקרון גם בשישה בסיוון. הם מקריבים את שתי הלחם, ורק אחר כך מותר להשתמש בתבואה חדשה במקדש. שואלת על כך הגמרא, והרי רגלים, שהמשנה הביאה אותם כראש השנה שחל בניסן לעניין בל תאחר, דלא חי למאורתא וכחשיב, והרי זמן בל תאחר הוא לא מהערב כשקדש היום, אלא רק משתבוא שעה ראויה להביא נדרים ונדבות, וזה יכול להיות רק אחרי שיקריב את תמיד של שחר, שהרי אין קורבן קודם לתמיד של שחר. אז אם כך, המשנה כן שמתה גם ראשי שנים שהם לא חלים מהערב. מתרצת הגמרא, כיוון שצריך להיתויה מעיקר עמיחי וקי, כיוון שהבן אדם צריך להביא את הקורבן מרגע שהוא נדר, שהרי משעה שהוא נדר הוא כבר היה צריך להקריב את זה כבר מערב הרגל, אז זה אומר שהרגלים הוקבעו רק לעניין בל תאחר ולא לעניין הקרבת הקורבן, וממילא ראש השנה לרגלים כן חל כבר מהערב, כי האיסור של בל תאחר לא קשור לזמן שראוי להקרבת הקורבן, אלא לנקודת הזמן שהגיע ברגע שנכנס הרגל, שמאותו רגע הוא עובר על בל תאחר. שואלת הגמרא, והרי יובלות, שהתנא אמר שא' בתשרי זה ראש השנה ליובלות, דלא חי למאורתא, ודיני היובל לא חלים מהערב, שהרי הם נכנסים לתוקף על ידי תקיעת שופר של בית הדין, כמו שכתוב, ביום הכיפורים תעבירו שופר. ובכל זאת, וכחשיב, והתנא כן שנה את ראש השנה הזה במשנה. מתרצת הגמרא, רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה היא, דאמר, מראש השנה חי יובל. ואם כך, היובל לא תלוי בתקילה, ולכן הוא כבר נכנס מערב ראש השנה. עד לכאן זה תשובתו של רב פאפה. תשובה שנייה, רב שישה בריידר רב אידי אמר, כי ככה שיב, מה החשיב התנא במשנה שלנו כראש השנה, מידי דברים דלא תלי במעשה, שכניסת ראש השנה שלהם אינה תלויה במעשה, אלא מי שהגיע היום נהיה ראש השנה, ומתחדשת השנה לדינים שלה. אבל מידי דתלי במעשה, לא ככה שיב.
דברים שתלויים במעשה, כגון ראש השנה של העומר ושתי הלחם, דברים כאלה, אין השנה מתחדשת להתיר את התבואה החדשה במדינה או במקדש, אלא רק כשהוא עושה מעשה אקטיבי, כשהוא מקריב את העומר, כשהוא מקריב את כבשי העצרת. אז דברים כאלה, התנה שלנו לא שנה. שואלת הגמרא, והרי רגלים מדדתה לי במעשה וכחשיב. הרי התנה כן שנה ראש השנה לרגלים, וזה כן תלוי במעשה, שהרי אין דין בלטה אחר חל עד שתבוא שעה ראויה להבאת קורבן נדרו. אז אם כך, נמצא שראש השנה לרגלים תלוי בהקרבת תמיד של שחר. מתרצת הגמרא שהדין של בלטה אחר ממילא חיל, שמהרגע שקדש היום, דהיינו מהערב, האדם עובר על בלטה אחר, ולכן זה לא תלוי בהקרבת תמיד של שחר. הפכנו דף, ממשיכה הגמרא ושואלת, והרי יובלות, כמו שאמרנו שזה תלוי בתקיעה ביום הכיפורים, מתרצת הגמרא, כמו שהיא תרצה קודם, רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה היא, שאמר שדיני יובל חלים כבר מכניסת ראש השנה, ואינם תלויים במעשה התקיעה ביום הכיפורים. תשובה שלישית, ורב אשי אמר, שמה שהתנה לא רשם במשנה, אלא רק ארבעה ראשי שנים, ולא שישה ראשי שנים או חמישה ראשי שנים, כי התנה אמר, ארבעה ראשי שנים הם, שהם בארבעה ראשי חודשים. מסביר רשי שהוא מנה רק ראשי שנים שחלים באלף בחודש ואין רגלים מן המניין. הכוונה, ראש השנה לרגלים, שזה בעצם 15 בניסן, לפי התשובה של רשי צריך להוריד אותו מהרשימה במשנה, וממילא זו הסיבה שלא שנה התנה גם את ראש השנה דעומר ואת ראש השנה של שתי הלחם. שואלת הגמרא, והרי לפי התשובה של רשי, באחד בשבט זה כשיטת כבית שמאי. אז האם סתן לנו התנה שהלכה כבית שמי? הרי בית הלל אומרים שזה בטו בשבט. מתרצת הגמרא, הכי כאמר, כך התכוון התנה לומר. שלושה ראשי שנים לדברי הכל חלים באחד בחודש, ובאחד בשבט יש מחלוקת של בית שמי ובית הלל. זאת אומרת, הקריטריון של התנה של המשנה למנות ראשי שנים, זה ראשי שנים שיש לפחות מי שאומר שהם חלים באלף בחודש, ולכן הוא סתם ברישה של המשנה את אחד בשבט בתוך רשימת ראשי השנים. אבל אולי התכוון לומר שהלכה כבית שמי, לכן אחר כך הוא מפרש שבאחד בשבט ראש השנה לאילן זה דברי בית שמי. אבל בית הלל אומרים שזה בטו בשבט. עד לכאן דף זין.